נועה, תגידי, את ראית את השיר של נועה קירל? כן. כן? ומה חשבת עליו? הוא מדהים. הוא מדהים? אוקיי. ומה, תגידי, מה את חשבת על נועה? היא מאמנת. כזה, היא מדהימה בזה. הייתה משהו, מי יכולה להיות בצוות שלה? את רוצה להיות בצוות שלה? אהה. אוקיי. אנחנו נבקש ממנה. ותגידי, מה את מאחלת לה? את יודעת שהיא משתתפת ב... איך קוראים לשיר שלה? את זוכרת? יוניקורן. יוניקורן. זה שיר טוב? כן. ותגידי לי, מה את מאחלת לה? את יודעת שהיא משתתפת בתחרות שנקראת אירוויזיון? כן. אז מה את מאחלת לה? מה את מאחלת? מה את רוצה? מה את מברכת אותה? היא תהיה אחות שלך? אבל מה את מברכת אותה לאירוויזיון? את יודעת שזה תחרות, מה את רוצה שהיא תזכה? באיזה מקום? בא לי שהיא תזכה בגולדן. בגולדן? בגולדן קאפ. בגולדן קאפ. בסדר.